בזמן התקפת רקטות, ספירת האזעקה עלולה לתפוס אותנו בחוץ. במקרה כזה יש להיכנס מיד למבנה קרוב. אבל מה אם אין מבנה? אם ישמע האזעקה, יש להישכב על הקרקע ולשוחח על הראש עם הידיים. אם בקרבת מקום ישנם תלולית או מחסה, יש להישכב מאחוריהם. בעת פגיעת רקטה בקרקע, הדף הפיצוץ עולה אל האוויר. מי שיושב או עומד עלול להיפגע מרסיסים. מי ששוכב מגן על עצמו, גם אם הטיל נוחת בקרבתו. אז כשאתם בשטח פתוח ונשמעת אזעקה, ישכבו על הבטן, הגנו על הראש והמתינו 10 דקות. הנחיות פיקוד העורף מצילות חיים. עורף.org.il